האם פתחתם את העיתון לאחרונה? האם קראתם חדשות? האם אתם מרגישים בטוחים? אל תתפשרו על הביטחון שלכם. זהו שעון פוקסי. שעון פוקסי הוא טלפון סלולרי לשיחות חירום. השעון מכיל GPS מובנה לאיתור מיידי. בשעון פוקסי יש לחצן מצוקה כדי שתרגישו בטוחים. זהו iTrack, יחידת GPS חכמה אשר תגן על הנכסים שלכם. הגנה מלאה על אופניים חשמליים, איתור מיידי של תיקים ומזוודות. את iTrack ניתן בנוסף להצמיד לחגורת המכנס. זהו iTrack פלוס, יחידת GPS חזקה אשר תגן על הרכב או האופנוע שלכם בפני גניבה. ניתן להשבית את המנוע בפקודה שלכם. כפתור SOS צמוד לנהג, ומיקרופון פנימי להאזנה קרובה. זהו סמולטראק, מכשיר GPS זעיר אשר מיועד בעיקר לגני ילדים ודיור מוגן. התראה בנפילת העונד, כפתור מצוקה גדול ובולט, טלפון מובנה לתקשורת ישירה ומהירה. מגוון המכשירים מתחברים לכדי מערכת אחת. איתור צמוד על גבי מפה של כל המכשירים. היסטוריית מסלול ומיקום מדויק של היחידה. אם זה במחשב, בטאבלט או בפלאפון שלכם. אנחנו לא מתפשרים על הביטחון שלכם. ואתם?